למה יש דווקא 7 ימים בשבוע? ואיך זה שבכל העולם משתמשים בחלוקה הזאת כבר אלפי שנים? הרי בניגוד ליחידות זמן אחרות, כמו חודש, הזמן שלוקח לירח להקיף את כדור הארץ, או יממה, הזמן שלוקח לכדור הארץ להשלים סיבוב סביב עצמו, שבוע הוא, איך לומר, בחירה די אקראית. אז האם השבוע הוא פיתוח יהודי שמקורו בתנ״ך, או שהיהודים בכלל ימצאו אותו מהבבלים במאה ה-6 לפני הספירה? הדבר היחיד שמוסכם הוא שלספרה 7 היה מעמד מיוחד בשתי התרבויות, ושזה הבסיס לחלוקה שאנו מכירים עד היום. יחידות הזמן שהיו נפוצות בעולם הקדום היו היממה והחודש. לשתיהן, כאמור, היה הסבר אסטרונומי, כמו גם לשנה, הזמן שלוקח לכדור הארץ להשלים סיבוב סביב השמש. אבל ההתנהלות בחיי היום-יום דרשה יחידת זמן קצרה יותר מחודש וארוכה מיממה. בכל זאת, חיי היום-יום. אז היה צריך לפרק את החודש ליחידות משנה. וכאן הספרה 7 נכנסת לתמונה. המערכת הפלנטרית שהייתה מוכרת בזמן הבבלים כללה את השמש, הירח ואת 5 כוכבי הלכת היחידים שאפשר היה אז לראות בעין בלתי מזוינת. הם החליטו לחלק את החודש ל4 שבועות. השבוע הרביעי בכל חודש היה שבוע מעובר בין 8 או 9 ימים. לימים הם קראו על שמות כוכבי הלכת, השמש והירח, נוהג שנשמר בהרבה תרבויות עד היום. במאה הרביעית לפני הספירה, היוונים שירשו את רעיון השבוע מהבבלים, העבירו אותו להודו, ומשם עבר לסין. באימפריה הרומית היה נהוג שבוע בין 8 ימים, כשביום השמיני, שהוגדר כיום חופש, נערך גם שוק. אבל בגלל שמספר ימי השנה לא מתחלק ב8, השוק נפל בכל שנה על יום אחר. צרות של רומאים. מזל שב-321 לספירה, השליט הרומי קונסטנטין הוציא צו שהורה לכל הנתינים באימפריה לעבור רשמית לשבוע בין 7 ימים. בגלל שאני מחליט עליכם וקקה בידך. ופחות או יותר, מאז הוא איתנו. פה ושם היו כמה ניסיונות להיפטר מהחלוקה ל7 ימים. הבולט ביותר היה ברוסיה הסובייטית. ב-1929 הרוסים יצרו לוח שנה בין 72 שבועות, 5 ימים בכל אחד, כשכל קבוצת עובדים קיבלה חופשה ביום אחר. הם חשבו שזה יהיה יעיל ליצור שוק עבודה שלא מושבת ליומיים בשבוע כמו בשאר העולם המערבי. אבל המכונות מהר מאוד נשחקו, וכך גם האנשים, שלמשל לא הצליחו לקבוע תוכניות לפעמים עם קרוביהם, כי פשוט ימי החופשה שלהם לא נפלו על אותו יום. ואולי הכי נורא, לכל אחד הייתה שביזות יום א' ביום אחר. אז די מהר הרוסים ישרו קו עם השבוע המקובל בשאר העולם. שבוע טוב! Turn up, let's go.